אוקיי, הנושא הזה של גלישה בטוחה הוא נושא שהוא מאוד חשוב לנו, ולכן בתחילת השנה הזמנו הרצאה לשכבה, את גלעד הן, שהסביר לתלמידים את כל הנושא של גלישה בטוחה. אני חושבת שהתלמידים עדיין לא מספיק מודעים לסכנות שיש ברשת, ולכן אנחנו מביאים הרבה מאוד פעילויות חברתיות שיסבירו את זה, גם למורים וגם לתלמידים. אני חושב שזה חשוב להעלות את זה לסדר היום. צריך לדבר על זה. ברגע שמדברים על זה, אז זה הופך לשיח, ואז כולם מתעסקים בזה, ולכן זה חשוב. לצערי הרב, כל הדברים שמתרחשים בוואטסאפ, הם בסופו של דבר באים לידי ביטוי כאן בשכבה. ילדים בוואטסאפ יכולים לדבר איך שהם רוצים, הם לא באמת רואים את הבן אדם ואת הרגשות שלו, אז הם פשוט אומרים מה שבא להם לראש, וזה לא באמת, הם לא חושבים שזה משפיע, וזה יכול להשפיע. זה לא כמו לעמוד מול בן אדם ולדבר אליו. אנחנו רואים כאן אלימות פיזית בין ילדים, וזה יכול להיות גם ילדים משכבה זין, עם ילדים משכבה ט', ואנחנו מבינים שהכל בעצם מתחיל בוואטסאפ. לפי דעתי חשוב שההורים יעקבו אחרי הגלישה של הילדים שלהם, כמובן בלי לפגוע ממש בפרטיות, אם זה יחסים חברתיים כאלה ואחרים. אני אישית ממש לא מעדיפה שהמורים כאילו יתערבו בכל הנושא של הפייסבוק והוואטסאפ, כי באמת יש דברים שהם יותר פרטיים והם לנו, וזה לא כאילו... לא צריך לערב בזה כל דבר, את המורים ואת ההורים. כיף שהרשתות החברתיות זה משהו פרטי, ואז אף אחד לא דוחף את האף שלו למה שאנחנו עושים שם. הבית ספר לא יודע מה קורה בוואטסאפ כל הזמן, כי הוא לא באמת נמצא בקבוצות, הוא לא רואה איך יעדים מדברים אחד לשני, ואיך יעדים אחרים מגיבים, ואם הם בכלל מגיבים. כמובן שאם יהיו קבוצות שאנחנו לא נדע עליהן והדברים לא יגיעו לכאן, לא נוכל לטפל. אבל מה שאנחנו יודעים, אנחנו מטפלים.